אבל הממשלה, ממשלת ההון, שמה עלינו פס! היא שמה עלינו פס! במקום להילחם בעוני, היא נלחמת בנו, בעובדים, בעניים, ביהודים ובערבים. עכשיו, הממשלה הכריזה על תקציב של גזרות שהיא הולכת להעלות את המע"מ, היא הולכת להקפיא את הקצבאות, היא הולכת להרעת לעבודה. זו בדיוק ההזדמנות שלנו, מכיוון שהם הולכים להתקיף את כולנו, זו ההזדמנות שלנו לבנות אופוזיציה, אופוזיציה מלמטה, מהקמפוסים, ממקומות העבודה, מהכיכרות. כולנו ביחד מסוגלים, מסוגלים להיות אופוזיציה ולהפיל את ממשלת ההון. בשביל זה אנחנו צריכים אלטרנטיבה למפלגות ההון, אלטרנטיבה פוליטית של אנשים עובדים, אלטרנטיבה פוליטית של יהודים וערבים. אנחנו צריכים אלטרנטיבה שמאלית וסוציאליסטית שתדרוש שלום ורווחה, תדרוש דיור ופרנסה, סוף לגזענות, סוף לכיבוש, סוף לשלטון ההון. ביבי ו-94 הגנבים שלו, הביתה! רוצים? אופוזיציה! כל העם! אופוזיציה! כל העם! מצטערים על התקלה עם התאורה ועם ההגברה שהייתה פה. אנחנו מקווים שזה יתוקן. תודה רבה על זה שהשתתפתם בהפגנה.